מבחן מעט אביב 2011 להנדסאים וטכנאים. שאלה מספר 5. שני מקורות מתח חילופים מחוברים זה לזה כמתואר בשרטוט החשמלי. באמצעות קו שהקווה שלו Z1-2 נתונה לנו 2 פלוס J7. בסעיף א' שואלים מה עוצמת הזרם בהקווה ומה יהיה כיוונה. ב' מה ההספק של עיבודי אנרגיה בהקווה. ג' מה ההספק המרוכב, כלומר S ששווה ל-P פלוס JQ בכל אחד ממקורות המתח. ובסעיף ד' מבקשים לקבוע מי מהמקורות מספק אנרגיה למעגל. נפתור את התרגיל. ראשית נסרטט את המעגל ונרשום את הנתונים של המעגל ליד המקורות ונבחר את כיוון הזרם בצורה אקראית. קבענו את כיוון הזרם ממקור מתח E1 לכיוון מקור מתח E2 וסימנו את E1 שגודלו 42 וולט בזווית 0 ו-E2 שגודלו 40 וולט בזווית 10 מעלות. הקווה Z1-2 נתונה לנו 2 פלוס J7. בסעיף א' שואלים מהי עוצמת הזרם בהקווה ומה יהיה כיוונו. על פי כיוון הזרם שקבענו, בעצם קבענו ש-E1 גדול מ-E2. לכן הזרם I יהיה שווה ל-E1 פזורי פחות E2 פזורי לחלק להקווה Z1-2. E1 נתון לנו 42 וולט עם זווית 0 פחות E2 40 וולט עם זווית 10 לחלק ל-Z1-2 שגודלו 2 פלוס J7. ייתן לנו זרם שעוצמתו 1.019 אמפר בזווית מינוס 143.48 מעלות. קיבלנו זווית של הזרם גדולה בערך המוחלט שלה מ-90 מעלות. לכן נכפיל את התוצאה במינוס 1, ואז נקבל שהזרם הוא 1.019 אמפר עם זווית 36.52 מעלות, בכיוון הפוך למסומן במעגל. בסעיף ב' שואלים מה ההספק של עיבודי אנרגיה בהקווה Z1-2. עיבודי אנרגיה הם הספקים של P, כלומר הספק ממשי, והוא שווה לפי הנוסחה ל-I בריבוע כפול R. לכן ההספק ב-Z1-2 יהיה שווה ל-I בריבוע כפול ההתנגדות של Z1-2 שנסמן אותו כ-RZ. הזרם 1.019 אמפר בריבוע כפול החלק הממשי של Z1-2 שווה ל-2 אום ייתן לנו שההספק P ב-Z1-2 יהיה שווה ל-2.077 וט. את סעיף ג' וד' נפתור ביחד. מבקשים לדעת מה ההספק המרוכב של כל אחד ממקורות המתח ולקבוע מי ממקורות המתח מספק אנרגיה. עבור E1 שהוא צורך אנרגיה מכיוון שהזרם הפוך למסומן במעגל ולכן המתח והזרם מנוגדים בכיוון ולכן E1 צורך אנרגיה שגודלה מינוס E1 פזורי כפול הזרם הצמוד פזורי. המתח 42 וולט זווית 0 כפול הזרם 1.019 אמפר עם זווית צמודה, כלומר מינוס 36.52 מעלות, ייתן לנו הספק מרוכב S שגודלו 42.8 וולט אמפר עם זווית מינוס 36.52 מעלות. ואם נפרק את התוצאה ל
הצגה קרטזית, נקבל שזה שווה ל-34.4 פחות J 25.47. כלומר, ההספק המדומה שצורך E1 שווה ל-42.8 וולט אמפר, ההספק הממשי שלו 34.4 וואט, וההספק ההגיבי שלו 25.47 ור. בצורה דומה נבדוק עבור E2 שמספק אנרגיה מכיוון שהמתח והזרם באותו כיוון. ההספק המדומה של E2 שווה ל-E כפול הזרם הצמוד. הזרם 1.019 אמפר עם זווית צמודה, כלומר מינוס 36.52 מעלות, מוכפל במתח של 42 עם זווית 10 מעלות. קיבלנו הספק מרוכב של S2, 40.76 וולט אמפר עם זווית מינוס 26.52 מעלות. נפרק את ההספק המרוכב להצגה קרטזית ונקבל שהוא שווה ל-36.47 מינוס J18.2. לכן ההספק S של מקור מתח E2 יהיה שווה ל-40.76 וולט אמפר, הוא מספק הספק ממשי של 36.47 וואט, והספק הגיבי שלו 18.2 וולט אמפר ריאקטיבי.